אבל בואו נברר מה בדיוק הלך שם, ולמה בעצם הם היו זקוקים לעזרה. נעבור לכתבנו לענייני עליות. עידן. עלייה לצורך ירידה? לא במקרה הזה. בשנת 1881 חיו בארץ ישראל 26,000 יהודים, שזה די הרבה אם משווים את זה למספר של היפנים שחיו פה. אבל זה כלום לעומת מספר היהודים שחיו פה בסופה של העלייה הראשונה. שירת הנוער, שירת איתנו, 55,000 יהודים. כלומר, בתוך 23 שנה עלו לכאן כמעט 30,000 יהודים מכל הכיוונים, אירופה, אפריקה ואסיה. ואתה יודע, עידן, למרות כל השמחה, רוב היהודים שנדדו בעולם מארץ זו או אחרת עברו דווקא לארצות הברית, לאירופה, לדרום אפריקה ולאוסטרליה. רק מעט מאוד מתוך 4.5 מיליון יהודים נודדים עלו לארץ ישראל. כן? וכמה יפנים עלו לכאן? למה אף אחד לא מתבאס על זה שמתוך מיליוני יפנים אפילו אחד לא הגיע לארץ ישראל כדי להביא לפה את בשורת רוטב הסויה? בכל מקרה, עידן, בואו נגיד מילה טובה ליהודים שכן עלו לארץ. הארץ עצמה הייתה מאוד לא מפותחת, ביצות, יתושים, מתקפות של ערבים, ובכל זאת הם הגיעו מתוך רצון להתיישב בארץ אבותינו. אפילו דוד בן גוריון דיבר על הכבוד שקיבלה העלייה הראשונה. תראה איזה סטטוס מפרגן לאנשים שלא פחדו מאף סכנה. עליות אלה, עליות של בודדים ושל קבוצות שלמות, היו כרוכות בקשיים ובסכנות הרבה יותר גדולים מהעליות החדשות, שאנו רואים בהן התחלת המפעל הציוני. והנה, 100 שנים אחר כך פתחו כאן סושיה. העלייה היפנית סוף סוף החלה. ותאמיני לי, מירי, אם החבר'ה מהעלייה הראשונה היו מאמינים שזה מה שיקרה, הם לא היו בוחרים לעשות סיבוב פרסה ולעזוב את הארץ בחזרה למקום שממנו באו, או אפילו יותר גרוע, למקום הרבה יותר טוב. אתה צודק, רוב העולים אכן ראו שהמצב במדינה בכי רע, ארזו את החפצים המעטים שלהם והסתלקו. לכן רוטשילד תרם כל כך הרבה כסף ומשאבים לתושבים כאן. הוא הבין שההתיישבות היהודית בארץ ישראל באמת חשובה, כי צריך שיהיה כאן בית ומקלט לעם היהודי שנרדף בארצות אחרות. מה זה נרדף? בעיקר ברוסיה. היו שם פרעות ורצח ורדיפת יהודים, ומשם הגיעו הרבה לארץ. אבל מה, הטורקים שניהלו כאן את העניינים ראו שדי הרבה יהודים מגיעים לפה והתחילו להילחץ. חוקקו חוקים שהגבילו את מחירת הקרקעות והגבילו את העלייה היהודית לארץ, דבר שדי סיבך את העניינים. אבל גם בזה רוטשילד טיפל, בעזרת שוחד. רוטשילד נתן כסף לפקידים הטורקים כדי שיעלימו עין מכך שמוכרים קרקעות ליהודים, וזה עבד. לפעמים כסף פותר הכל, לא? לפעמים? יותר מדי פעמים. באמת, עידן, זה לא יפה. אולי פעם שוחד היה מקובל, אבל היום זו עבירה רצינית מאוד. לא חוקי לקחת שוחד. אוקיי, רשמתי. אז מה היה לנו עד עכשיו? הברון רוטשילד וכמויות המזומנים שהוא השקיע בארץ עזרו להפוך את העלייה הראשונה של יהודים לארץ ישראל לסיפור הצלחה. והדרך לעלייה השנייה נסללה. והשלישית. נכון, עידן, וגם הרביעית והחמישית. אבל בעיקר השלישית. זה מאוד לא מדויק, עידן. בכל אופן, אולי תספר לנו קצת על המושבות הראשונות? כן, ובכן. בוקר לך, בשנת תרל"ח. אנשי העלייה הראשונה הקימו לא פחות מ-34 מושבות וחוות חקלאיות. פתח תקווה, למשל, המושבה הראשונה הוקמה לראשונה על ידי יהושע שטמפר, יואל משה סלמון, זרח ברנט ועוד כמה חברים ממש כמו בשיר. שטמפר בא וגוטמן בא וזרח ברנט. הם הקימו את היישוב על שטח אדמה שקנו מהכפר הערבי ומלבס, וחיפשו מקורות מים כדי לעבד את האדמה. זה לא כל כך הצליח להם. למרות המאמצים ובגלל החום והתנאים הקשים, המושבה ננטשה אחרי 3 שנים. הנה קטע של להקת אינפקציה מזמן אחר, שמבהיר את התחושה. אני לא מאמין שאני גר בפתח תקווה! ככה מרגישה קדחת. פתח תקווה הוקמה מחדש על ידי אנשי העלייה הראשונה, וחלק מהמתיישבים שחזרו אליה בשנת 1887, כשהברון רוטשילד ביקר שם, והסכים לקחת את המושבה תחת חסותו. 28 משפחות התמסרו להרפתקה. הם מסרו לו את נחלותיהם ועבדו בשבילו כשכירים, והברון תרם לייבוש הביצות, ונטע עצי אקליפטוס אוסטרליים, כמו שאתם רואים בתמונה, וגידולים חקלאיים שונים, וגם סיפק לאיכרים סוסים וכלים חקלאיים. מתישהו רוטשילד הבין שעדיף שאנשי המושבות יהיו עצמאיים ולא תלויים בכסף שלו. אני חוששת שהעלבת עכשיו את ותיקי פתח תקווה. אני מאוד מקווה שמשפחת לוזון ממכבי פתח תקווה לא שמעה אותך. אני אמשיך, נראה לי שעידן ירד למחתרת, קצת מפחד מהלוזונים. העולים החדשים
הם לא נרתעו. אחר כך הוקמו גם זיכרון יעקב, ראש פינה, נס ציונה, יסוד המעלה, מזכרת בתיה ועוד ועוד. אלא שמהר מאוד גילו המתיישבים שחוץ מעבודת כפיים קשה, צצה בעיה נוספת, כמו שניתן לראות בפוסט הזה. זרח ברנט פחד שישדדו את הבתים ויפגעו במתיישבים, והוא לא היה היחיד שחשש מהפשיעה הגוברת. השמועה על כך עברה בקבוצת הוואטסאפ של המתיישבים. שודדים ערבים וכנופיות של בדואים תקפו את היישובים בגלל סכסוכים על קרקעות ומים, והחברים במושבות נאלצו לשכור שומרים כדי שיאבטחו את היישובים. בהתחלה היו אלה התושבים היהודים עצמם, אבל בדרגה התחילו לשכור שומרים ערבים שיאבטחו את היישובים היהודים. מה עם עבודה עברית, אה? מה זה כל הפינוקי הזה? מה, הם לא יכולים לשמור בעצמם? לא היו מספיק אנשים שיוכלו גם לשמור וגם לעבוד. אבל אנחנו עוד נגיע לאיך פתרו את הבעיה הזאת. על כך בתוכנית אחרת. לשלנו. המושבות עיצבו מחדש את המפה של ארץ ישראל. רובן עדיין קיימות ומשגשגות, כמו פתח תקווה, המושבה הראשונה. כיום העיר השישית בגודלה בישראל. ועכשיו לפתרון החידה.